היי, איפה גילי? לא יודעת למה. הוא מאחר למשמרת שלו, ומה זה לא מתאים לו? כן, מה זה לא מתאים לו? ושקד איפה? וואלה, אתם פה בכפר סבא, אינכם משמעת, אה? טוב, אם תראי אותו... הלו, אני פה, ביי. רומי, מה קרה? יאללה, גילי, תתלבש, יאיר כבר מה זה עצבני שאתה לא למשמרת. בסדר, יאיר, חכה, תגידי לי מה קרה. כלום. סתם, זה פשוט שאתה אף פעם לא מאחר. אלא אם כן אתה מסתבך. יוח, את מכירה אותי, אני הסתבכתי באמת קצת. פשוט נרדמתי בשיעור כימיה. אז אמרה שאירו אותי בכיתה והכריחה אותי לנקות את כל המבחינות שם. טוב, אבל... גילי, מה שתגיד. רגע, שנייה, מה? את לא מאמינה לי כאילו? אני רוצה להאמין לך, אבל אם יש משהו שגיליתי בתקופה האחרונה, זה שאתה שקרן ממש טוב. למה שאני אשקר לך? עובדה שסתרת ממני חצי מהחיים שלך. אפילו את זה שההורים שלך חרשים. בסדר, נו, זה לא קשור אלייך, זה סרטים שלי. מהמשפחת פשע? אני הסתרתי את זה, אני לא שיקרתי. גילי, אתה הסתכלת לי בעיניים ואמרת לי שיסמין הזאת היא בדודה שלך, ואני האמנתי. וכל הדברים האלה שגיליתי בבית משפט, אין לי מושג מתי אני יכולה להאמין לך ומתי לא.